אז אני רואה פה שאלות מה נעשה במפגש הזה. המפגש הזה הוא היכרות ראשונה עם הקורס, עם המבנה שלו, עם איך שהוא הולך להתנהל, וגם איתי. זה בעצם פעם ראשונה שאתם שומעים אותי ורואים בעצם מי שמעביר את הקורס, כי הקורס הזה הוא ברובו וירטואלי. חוץ ממפגש שיהיה פרונטלי, אנחנו נדבר על זה גם ונפרסם למות זה. אבל בעצם רוב הקורס הוא מנוהל בצורה וירטואלית, ובעבודה שהיא בקצב שלכם, ואנחנו נדבר על זה גם כן. אז כמו שנועה, יש פה שתי אפשרויות לתקשורת כרגע כשכולם מושתקים, כי כמו שאתם רואים, יש פה המון משתתפים בקורס, שזה מעולה, אני אוהב את זה מאוד. אבל בזמן אמת זה קשה לנהל ככה שיח. אל תדאגו, אני אאפשר בהמשך גם דיבור של... אני אבטל את השתקות כשזה יהיה רלוונטי. אבל חוץ מדיבור ישיר כמו שאני עושה עכשיו, יש גם שתי דרכי תקשורת, שאחת מהם זה הצ'אט, והשנייה זה במשתתפים, אז אתם יכולים שם לעשות כן או לא, אם נגיד אני אעשה איזשהו סקר ואני ארצה לשמוע חוות דעת, אז אפשר לעשות את זה שם. ובואו נתחיל, אז שנייה אני אעלה את המצגת, ואז אני אשתף איתכם ונתחיל. אוקיי. אז עכשיו התחלנו. אז ברוכים הבאים לקורס בהנדסה ביו-רפואית. אני המנחה שלכם, ליאור מצליח. בעצם המפגש הסינכרוני הראשון, יהיה עוד, אבל רוב הקורס הוא מתנהל בצורה סינכרונית. זה אומר שכל שבוע עולה יחידה עם חומרי לימוד, אתם עוברים עליה מתי שאתם רוצים, בכסף שלכם מהבית. ביחידות האלה יהיו גם דברים שצריך לעשות. חלק מהדברים האלה הם לבד, כל מיני שאלות שאני שמתי שם, ואפשר לענות על זה, השלמות משפטים, צפייה בסרטונים, כל מיני דברים כאלה. וחלק מזה, זה עבודה בפורום. יש באתר של הקורס פורום, ואפשר, ואנחנו ננהל שם דיונים. זה חלק שהוא מובנה בקורס, אנחנו ננהל דיונים, אתם תגיבו אחד לשני, תגידו מה אתם רואים. וחוץ מזה, רק שנייה אחת. כן, אז אני רואה שרובכם, או כולכם אפילו לא פתחתם מצלמות, אז נכון שאתם מושתקים, אבל מי שיש לו מצלמה זה יהיה נחמד אם נוכל לראות ככה אחד תני, כמו שאתם רואים אותי. וכן, יפה, מעולה. סבבה. טוב, חזר למצגת. אם מפריעים לכם הצ'אטים והדברים האלה, אתם יכולים להזיז אותם הצידה שלא יסתירו לכם את המצגת. אוקיי. אז בקורס הזה אנחנו נעשה היכרות עם מערכות גופות, ואנחנו נתחיל את זה כבר היום, במפגש הזה הסינכרוני. מכשיר רפואיים ואופן פעולתם, כי בעצם העבודה של מהנדס ביו-רפואה זה לפתח מערכות, כל מיני מכשירים ותקנים לשימושים רפואיים, לשימוש הרפואה. חלק מזה זה ממש מכשירים גדולים, כמו שאולי אתם מדמיינים, זה לא שאני מדמיין כשאני חושב על הנדסה ביו-רפואית, כל מיני מכשירי דימות, רנטגן כאלה, או דפיברילטור שנותן שוקים חשמליים, אנחנו נדבר על הדברים האלה גם כן בהמשך. אבל זה לא רק, זה יכול להיות גם תחבושות, זה יכול להיות דרכים למתן תרופות. וגם יש חלק מההנדסה הביו-רפואית שעוסק בתוכנות. אז אנחנו נדבר על כל הדברים האלה, וכל יחידה תעסוק באיזשהו תחום מסוים בתוך העולם הגדול הזה שנקרא הנדסה ביו-רפואית. אנחנו נדבר בכל יחידה ויחידה, זה לא יחידה אחת היסטוריה, אחת על ההווה ואחת על העתיד, אלא בכל יחידה אנחנו מציגים תחום מסוים,
אז אנחנו נדע על העבר שלו, על מה שכרגע ועל הפיתוחים העתידיים, מה שבעצם המהנדסים של היום ושל המחר עובדים עליהם, אולי גם אתם תגיעו לעבוד על זה. אז כמו שאמרתי, חלק מהקורס הוא מערב עבודה אישית, שזה מענה על כל מיני שאלות שאני שילבתי בתוך הפרקים השונים. כמובן שאלות שלכם שאתם מוזמנים לשאול, ואנחנו עוד מעט נראה איך עושים את זה, כי לדעתי אתם כבר יודעים, אפילו מישהו שלח לי כבר שאלה, וזה מצוין. אז שאלות שלכם, וכמו שאמרתי, גם דיונים בפורום. יש פורום שמלווה את הקורס, כל יחידה יש לך חלק מה... שנייה רגע, אני כבר איתך. אוקיי. בואו נעשה ניסיון רגע בלשונית של משתתפים, יש כן ולא. אז תרשמו לי מי ששומע אותי כמו שצריך. תמנו לי כן או לא. אוקיי, חלק כותבים בצ'אט, זה גם בסדר? אוקיי, אז חלק אומרים שאני קוטע, אני מחובר בחיבור קווי, שזה אמור להיות הכי יציב שיש, אבל אם פספסתם חלקים, פשוט תסמנו לי בצ'אט. אם תסמנו לי בצ'אט ואני פשוט אחזור על מה אמרתי. מי שאמרה שהיא לא שומעת כלום, זה יכול להיות ברמקול שלך, אז תבדקי אם את עשית ג'וין אודיו, קצת מקודע. אוקיי, תנו לי שנייה אחת, בסדר? רק שנייה אחת. טוב, אז תכף נראה לגבי הרמקול של יור, לגבי היופי. אני שמחה מי שכותב שהוא כן שומע, אז יופי, וליור יכול להיות ינסה טיפה לשנות את המיקום שלו, ויכול להיות שזה קצת יותר יעזור. טוב, אני עברתי עכשיו לחיבור אלחוטי, אני מקווה שזה יעזור. אם לא, אז פשוט תגידו לי ואני אחזור על מה שאמרתי וכולם. אוקיי, אז נמשיך עם המצגת. רק שנייה אחת. אוקיי, אז כרגע אני שמתי קישור לפאדלט, שזה בעצם כמו לוח מודעות כזה, אינטרנטי, ששם אני יכול להעלות איזשהו נושא, ואתם אתם תכתבו לי. אז עוד שנייה אנחנו גם... דווקא בהלכותי אני נתקע. טוב, אני מנסה, אבל כן, אני אחזור לקווי, בסדר. אז כמו שאמרתי, כן, עוד שנייה אני אעתיק את זה לצ'אט ואתם תוכלו ללחוץ על זה ולהיכנס. רק רגע. תודה נועה. הקישור נמצא עכשיו בצ'אט וכולכם יכולים להיכנס ולהתחיל לענות. עוד רגע, אחרי שליאור יסביר. כן, אז הקישור הזה מובילים. רגע, לאתר הזה, שזה כמו לוח מודעות. מי שלא על מחשב זה בסדר גמור, אין בעיה, אנחנו נשתתף, מי שיכול, אני האמת לא יודע אם... אוקיי, אז אפשר לצבבה.
בקיצור, אז כשאני שואל שאלה שרלוונטית ללוח המודעות הזה, אז יש לנו פה פלוס קטן כזה בצד ימין למטה, ואתם יכולים ללחוץ עליו ולפרסם. אתם יכולים ללחוץ עליו ולפרסם פה סטיקרים כאלה שכולם יראו בעצם את מה שאתם חושבים. מה שאתם... אור, אתה יכול לעשות רגע... כן, הנה, עכשיו אתם רואים? כן. יופי. אז יש לנו פה את הפלוס הזה, ואנחנו יכולים ללחוץ עליו ולשתף. אוקיי. יפה, אני רואה שאת חלקכם כבר התחלתם לכתוב. אז... סבבה. טובי. בואו נחזור רגע למצגת, ותכף אני אתן לכם להמשיך את השיתוף הזה. אוקיי. אז יהיו לנו גם סקרים, אחד מהם... כבר אתם נתקלתם בו מקודם כשעשינו כן או לא, אז חלק כתבו בצ'אט, זה גם בסדר, וחלק כשלוחצים על הלשונית של משתתפי הקורס, אז אפשר לעשות כן או לא, ויש לנו אפשרות כזאת, חלק עשו מקודם, מי שלא יכול למצוא את זה עכשיו, זה לא רלוונטי לרגע, רק רציתי שתכירו את הכלי הזה. יש אפשרות להרמת יד אם מישהו רוצה להגיד משהו, ויש את הצ'אט שאנחנו מכירים אותו היטב. אוקיי? ויש את הפורום שאני גם הזכרתי אותו קודם, הוא לא רלוונטי למפגש הסינכרוני, אבל אנחנו נעבוד איתו הרבה מאוד לאורך כל הקורס. אז אחרי שהצגתי את כל הקורס והכלי העבודה, אני אדבר קצת על עצמי, שזה גם נושא מעניין, נראה לי. אז ככה, אני ליאור מצליח, אני בן 28, סטודנט לתואר שני בהנדסה ביו-רפואית באוניברסיטת תל אביב. אני עובד אצל פרופסור מטל זילברמן במעבדה של ביו-חומרים, שאנחנו נדבר הרבה בקורס הזה על ביו-חומרים, ומה זה בדיוק אומר? בעיקרון זה חומרים שיכולים לשמש לשימושים, כי יש להם תכונות מיוחדות שמתאימות לאפשרות הזאת. ספציפית, אני עובד על תחבושות שמסויות מחלבון סויה, כן, זה קצת מפתיע, כי סויה זה משהו שאנחנו מכירים מאוכל, במקרה מי שטבעוני משתמש הרבה ממוצרים כאלה, אבל אנחנו בונים מזה בעצם תחבושות וגם מתאימים אותם בתרופות. אנחנו, גם על זה יש איזושהי יחידה בקורס שמדברת על דברים כאלה. התואר היא בכלל לא בהנדסה, שזה לא קרתי לתחום. את התואר הראשון אני עשיתי באוניברסיטת בר אילן בביולוגיה וכימיה. ואז עשיתי השלמות והתחלתי את התואר השני, ועכשיו בעצם זה הסמסטר האחרון, מסיים את הסמסטר ומקבל את התואר. חוץ מהלימודים שלי, אני מתנדב במד"א, יש בכיר, אז זה אומר שהקורס הזה הוא מבנתי אליי לא רק קטע של הלימודים, אלא שימוש ממש במוצרים השונים, כולל בתחבושות האלה שהזכרתי, ואני מכיר ממקור ראשון את הצורך בעצם במכשירים האלה, שעל חלק מהם אנחנו גם נדבר. הזכרתי מקודם דפיברילטור, זה מכשיר שנותן מעל בהחייה, וגם על זה יש לנו יחידה מסוימת שאנחנו נכיר את המכשיר הזה ונבין איך עובדים איתו. אבל הקורס הזה אני חייב לציין פה, הוא לא קורס של עזרה ראשונה, זה קורס שמדבר על הנדסה ביו-רפואית ועל כל היחידות השונות בתחום הזה. כמו שאמרתי, אני חוקר את התחבושות מחלבון סויה שמשחררות תרופות. התחבושות האלה יש להן שתי שכבות, אחת צפופה ואחת שהיא מקבוביות כאלה, ובפנים אנחנו מתאינים תרופות כדי שיעזרו למטופלים שלנו. אחת המטופלות עוזרת להציר הדם, אחת התרופות, סליחה, עוזרת להציר הדם, תרופה אחת משככת כאבים כדי שפחות יכאב למטופל, ותרופה שלישית היא אנטיביוטיקה כדי למנוע זיהומים, כי זה משהו שהוא מאוד מדאיג אותנו בפציעות שונות. ודבר אחרון, אז בלילה האחרון אני חזרתי מכנס מדעי בבוסטון בארצות הברית. זה כנס מדעי ענק, גם מהנדסים,
גם כימאים, גם פיזיקאים, וכולם בעצם עוסקים במדע של חומרים. עכשיו, הקורס הזה הוא אמנם לא כולו עוסק בחומר, זה חלק גדול מאוד בקורס, כי בסופו של דבר כל ההתקנים הרפואיים האלה, לא משנה מה הם עושים ואיך הם פועלים, הם בנויים מאיזשהו חומר שיש לו דרישות מאוד מסוימות, אי אפשר לבנות תחבושת ממתכת. ודברים שאנחנו מכניסים לנו לתוך הגוף, אסור שהם יהיו רעילים, אז הם צריכים להיות עם תכונות מסוימות מאוד, ומי שעוסק במדע הזה של חומרים, אז הולך לכנסים, זה ספציפית, הוא כנס מאוד מאוד כללי ועוסק בהמון תחומים. אוקיי, אז זה היה קצת היכרות עליי. ועכשיו קצת הנחיות. שבעצם אני כבר הסגרתי חלק מהם, אז אמרתי מסיום. אוקיי, אז מישהו שאל פה, למה תחבושות יש דווקא חלבון סויה? אז לסויה יש תכונה, אנחנו עוד נדבר על זה, אבל חלבונים הם ממשפחה של חומרים שנקראים פולימר, זאת אומרת יחידה אחת שהיא חוזרת על עצמה הרבה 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 פעמים. וספציפית, נכון, חלבונים בתזונה הם כמו אבני בנייה על הגוף. חלבון סויה ספציפית הוא ממקור צמחי, זה אומר שבשונה מחלבונים ממקור חי, אין שום סכנה שיבשו משהו שיכול להדביק אותנו. אנחנו משתמשים בזה בשימוש רפואי בבני אדם. יש כל מיני שימושים בחלבונים שמקורם בבעלי חיים שמגדלים, אבל החלבון סויה הוא ממקור צמחי, וזה בעצם מבטל את הסכנה שלה. יש לו עוד הרבה מאוד יתרונות, הוא נמצא כמעודד צמיחה רקמות, וזה זול, שזה גם מאוד מאוד חשוב למהנדסי ברפואה. יהיו לנו עוד יחידות שמדברות בהרחבה על החומרים שמהם אנחנו מכינים התקנים רפואיים, בכלל זה ביואים ופולימרים, ומה הם צריכים, איזה תכונות צריך שיהיות להם, ואיך בדיוק אנחנו משלבים בתוך כאלה התקנים, אנחנו נדבר על זה. כן, אז שואלים פה למה לא יוצרים חלבונים סינתטיים. אז חלבונים עצמם שיש לנו, אנחנו לוקחים אותם ממקורות טבעיים. וזה סוג אחד של משפחה שנקראת פולימרים טבעיים. יש להם תכונות מסוימות, יש להם יתרונות מסוימים ויש להם חסרונות. אבל יש גם משפחה אחרת של פולימרים סינתטיים. שבאמת מייצרים אותם במעבדה בצורה תעשייתית. יש להם גם כן, וחלק מהם משמש הרבה מאוד גם ברפואה וגם מחוץ לרפואה. אחד מהם זה PLA, אם יש לכם או שמעתם על הדפסת תלת-ממדית, הפולימר העיקרי שמשתמשים בו. ויש להם תכונות מסוימות, הפולימרים הסינתטיים האלה, שהם חזקים יותר מהטבעיים, ועוד הרבה מאוד יתרונות, אבל החסרון הבולט שלהם זה שהם פחות מתאימים לשימוש בגוף חי. כן, אז השאלה שנתה שאלה זה בדיוק הסיבה שאנחנו מעדיפים חלבון צמחי, כי הוא לא כולל את הסכנה של העברת מחלות בניגוד לחלבונים שנלקחו ממקור חי. אוקיי, אז בואו נמשיך קצת במצגת. אנחנו נעשה, סליחה. אז אנחנו... קצת בשלב הזה אצל חלק, אבל אוקיי, נשתדל לזכור. כן. אוקיי, אז אני ממשיך עם המצגת רגע, אבל אני אשאיר עוד אחרי זה זמנים מיועדים לשאלות, ואנחנו נוכל לדבר על הכל, אז אל תדאגו. דיוני פורום, אז אמרתי, הם חלק מרכזי מהקורס הזה, ושם אתם גם תפרסמו רעיונות שלכם בפורום, וגם תגיבו אחד לשני, שזה מאוד מאוד חשוב להגיב אחד לשני, כדי לשמוע בעצם, לשמוע חוות דעת, ולקבל גם רעיונות חדשים. אגב, זה אחד הדברים המרכזיים שעושים גם בכנס, כמו זה שהייתי בו,
בסוף הרצאה או הרצאה של מישהו, יש חלק של שאלת שאלות ודיון פתוח, כדי שהמדענים ישמעו דעות ממדענים שונים בעולם, ויקבלו רעיונות חדשים שאולי הם לא חשבו עליהם. במדע וספציפית בתחום הזה של חומרים או ביו-חומרים, עוד המון המון תת נושאים שכל קבוצת מחקר מתמקדת באיזשהו דבר מאוד מאוד קטן, ויש לה ידע מאוד נרחב לדבר הספציפי הזה. כשעושים כנס עם אנשים מכל מיני תחומים שונים, אז אפשר לשמוע פתאום חוות דעת של אנשים שחוקרים משהו אחר, יש להם נקודת מבט שונה על העניין הזה. אז אנחנו ניישם את היתרונות של צורת העבודה הזאת גם בקורס הזה, בצורה של דיוני פורום. תהיה משימת סיום לקורס, אנחנו לא נדע עליה כרגע, אבל יהיו על זה בהמשך הקורס. בעיקרון לכל או לרוב היחידות בקורס הזה נתנו גם איזושהי נקודת מבט של פיתוח, של יזמות, כי אנחנו מתמת על הכיוון העתידי, חלק מהיחידות, אנחנו מדברים גם על הכיוון העתידי של המחקר, ואנחנו גם רוצים לקבל חוות דעת מכם, לראות מה אתם חושבים, מה אתם הייתם רוצים לפתח, וכף אנחנו גם נעשה כזאת משימה. אז לקורס הזה יש גם מבט של יזמות, והמשימת סיום תהיה בהקשר כזה. מפגשים סינכרון, כמו שאמרתי, זה הראשון, הוא לא האחרון, יהיה עוד, ובאמצע הקורס בערך יהיה גם מפגש פיזי, מפגש פרונטלי, זה יתקיים באוניברסיטה, ותדבר שם גם המנחה שלי, פרופסור מיטל זילברמן, הייתה מעניינת מאוד, ואני ממליץ באמת לכל מי ש... אני ממליץ לכולם להגיע לזה. מאוד מעניין. אוקיי, אז דיברתי על זה. אוקיי. שנייה לפני שנתחיל, אני רוצה שנחזור לפדלט הזה שנועה פרסמה את הקישור אליו קודם. אני אעתיק אותו רגע שוב, ואז אני אשתף את זה, כמו שהייתי, כן, תודה נו. ואני רוצה, עוד שנייה אני אעשה שיתוף שתוכלו לראות, כי אני יודע שאתם רואים כרגע את המטה. אני רוצה שתכתבו, אם הייתם מהנדסי ביר רפואה, מה אתם הייתם רוצים לפתח? ליאור, אוקיי, אז אני רואה פה כמה אפשרויות שכתבו. מכשיר ששואב תאי סרטן מהגוף, זה רעיון יפה. האמת שיש משהו בכיוון הפוך שמנסים לפתח, זה מכשיר ששואב מהגוף תאי דם לבנים של מערכת החיסון, ואז מתכנת מעבדה לתקוף ספציפית את הסרטן, זרים אותם חזרה לגוף, ועכשיו יש לנו חיילים שמכוונים נגד הסרטן. זה כיוון יפה מאוד, ובאמת יש משהו כזה דומה. מכשיר שיכול, רגע, סליחה, זה קצת קופץ לי, יכול להבחן את המחלה או לתת רשימה של אופציות לפי התסמינים. מעין בינה מלאכותית שתלמד ממחלות ומאגרי מידע. רעיון מדהים, באמת עובדים על כאלה דברים. כמובן אי אפשר לעשות מכשיר כזה לכל סוגי המחלות, אבל אפשר לעשות מכשיר ספציפית לדוגמה למחלות דם, ובאמת זה. יש בדיקה שנקראת משטח דם, בעצם לוקחים טיבה דם, מורחים אותה על זכוכית ועושים לה צביעה מיוחדת, שזהות כל סוג של אחד מתאי הדם, ואז המכשיר קורא את זה, והוא
לפי מאגרי מידע של המון המון מטופלים והמון סוגי מחלות, הוא קורא את הדגימה הזאת, והוא יודע לתת הבחנה או השערה, כי בסוף הרופא צריך להגיד איזה מחלה הזאת, אבל המכשיר נותן השערה או כיוון לרופא בעצם מה זה המחלה הזאת. כן, אז יש כמה מכשירים שבאמת עושים בדיקות בדם ומשערים מהמחלה. בסופו של דבר ההחלטה של רופא, אבל המכשיר יודע להשוות את הבדיקה הזאת למאגרי מידע של אנשים בריאים ואנשים חולים, ואז הוא יודע פחות או יותר לאיזה כיוון לשייך את זה. בואו נראה מה עוד כתבו פה. מכשיר שמבצע ניתוחים בתוך הגוף. אז מפתחים כאלה באמת, הם כרגע לא אוטונומיים, הם עדיין בהנחיה של רופא, אבל יש איזשהו מכשיר שנקרא דווינצ'י, וזה משמש רופאים מנתחים, שהם יכולים מבית חולים מרוחק, אם הוא איזה מנתח כזה בעל שם עולמי, מאוד מומחה, הוא יכול מבית חולים מרוחק בלי להגיע, אפילו ממדינה אחרת, הוא יכול לעבוד עם המכשיר, והמכשיר עצמו נמצא במדינה איפה שהמטופל עובר את הניתוח, וככה בצורה אלחוטית המנתח עושה את בלי שהוא צריך בעצם לעבור בין מדינות כל פעם לניתוח מורכב כזה. נראה. הנה, מישהו כתב מכשיר שיכול להנדס איברים מלאכותיים. אז זה באמת כיוון שעובדים עליו, ואנחנו נדבר על זה. יש גם יחידה מסוימת שעוסקת בהנדסת רקמות. היום אחד הכיוונים החזקים מאוד של הנדסה ביו-רפואית זה הנדסת רקמות, שאנחנו בעצם מנסים לגדל איברים במעבדה, ו לעשות עליהם את ההשפעות, את כל ההשפעות שתאים בגוף עוברים כדי בסופו של דבר להפוך לאיבר הזה. לוקחים תא שגורים לו תא גזע, בעצם תא שיכול להתמיין לכל סוג תא בעולם. יש הרבה מאוד סוגי תאים. ובמעבדה, המהנדסי ביו-רפואה, מפעילים עליו את כל את כל תנאי הסביבה, לחצים פיזיים, חומרים כימיים, כל מה שבעצם הוא עובר בגוף כדי בסופו של להפוך להתמיין ולהפוך לאיבר השלם, לדוגמה לב או לבלב, שזה יכול מאוד לעזור לחולי סוכרת. אז זה כיוון מאוד חזק שעובדים עליו. מישהו פה שאל גנטית קשורה להנדסה ביו-רפואית. אז יש קישור עקיף. בעיקרון ההנדסה גנטית זה משהו שעובדים עליו ביולוגים. או מהנדסי ביוטכנולוגיה. המהנדס הביו-רפואה הוא פחות מתמקד בקוד הגנטי עצמו, אבל גם יש כמה תחומים משיקים. אולי הייתי צריך להגיד את זה גם קודם, אבל התחום הזה שנקרא הנדסה ביו-רפואית, הוא נקרא מולטי-דיסציפלינרי. זה אומר שהוא מערב בתוכו ידע מהרבה מאוד תחומים משיקים, קצת מכימיה, קצת מפיזיק, ממדעי המחשב. סליחה, אני אחזור על עצמי, הבנתי שהמשפט האחרון היה תקוע. אז אמרתי שהתחום הזה שנקרא הנדסה ביו-רפואית, ידע מהרבה מאוד תחומים משיקים. קצת כימיה, קצת פיזיקה, קצת מדעי המחשב, הרבה מאוד מתמטיקה, וכמובן ביולוגיה. ובעצם יש הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד תחומים שאולי שמעתם עליהם, שהנדסה ביו-רפואית אולי לא עוסקת בהם ישירות, אבל מסביב עוסקת בהם בערך. בואו נראה עוד איזה שניים ונמשיך הלאה. סליחה, זה פשוט קצת קופץ. אני רואה מכשיר עזר ממוחשב, משותקים. אז קודם כל, על כיסאות גלגלים ממונעים אתם בוודאי שמעתם ומכירים. פרוטזות
שזה לא, לא ממש כיסא גלגלי, אלא סוג של איבר חיצוני כזה שאמור להחליף רגל או יד שנקטעו, אנחנו נדבר על זה ויש על זה מידע בהרבה מאוד מהיחידות לימוד של פרוטזות, אבל איבר ממש שאנחנו מחברים לגוף והוא עובד באמצעות פקודות מוחיות כמו האיברים האחדים שלנו, כזה עדיין אין ממש, אבל אנחנו בכיוון הזה. יש היום מצלמות שאפשר לחבר לאנשים עם שהם לא 100% עיוורים, אבל הירידה שלהם מדודרת, מחברים להם את זה ממש פיזית למוח, ומחזירים להם את מאור העיניים. אז זה מאוד מאוד ניסיוני, זה עדיין לא קיים, זה עדיין לא קיים כטיפול לכולם, אבל אנחנו באופן מאוד חזק הולכים לכיוון הזה. דבר אחרון נעשה, חומר להפוך דם מזיק לאנשים מסוימים, סוג דם שונה, לסוג דם אור שיכול להתרים לכולם. אהבתי מאוד את הכיוון הזה. לא יודע אם אתם יודעים, אבל בתרומה דם, לא כל בן אדם יכול לתרום לכל אחד. יש סוגי דם שונים, ואפילו בתוך הסוגים יש תת סוגים, ולא כל סוגם. סוג אור, או יותר נכון אור מינוס, הוא נחשב התורם הכי שאמור להתאים לכולם. וחוץ מזה, אדם כמוצר שאנחנו מוציאים מהגוף בתרומה, הוא מורכב מכמה חלקים, זה לא הכל אותו דבר. ואנחנו גם נלמד על זה ביחידה הזאת אפילו, אנחנו נכיר את המרכיבים האדם, ובאמת מנסים במעבדה לפתח לא את הכל ביחד עדיין, אבל את כל אחד מהמרכיבים האלה. אז לדוגמה, חלק פלזמה, שהוא עוזר לקרישת הדם, כשאנשים עוזר לקרישת הדם לעצירת הדימום, את זה הצליחו בתאים לפתח, ויש כזה דבר היום שנקרא פלזמה מיובשת, שאפשר באמבולנס או אפילו במלחמה, הצבא, יכול לתת את זה למישהו שנפצע, ובעצם לזרז את קרישת הדם שלו. לצערנו, תאי דם ממש, תאי דם אדומים, שזה חלק מרכזי בתרומה, וזה מה שהופך את הדם לאדום. תאי הדם האדומים עדיין לא הצליחו לפתח בצורה תעשייתית או סינתטית, אבל זה בהחלט כיוון שעובדים עליו, וזה רעיון יפה אהבתי. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. טוב, אז אנחנו בעצם מתחילים עכשיו חלק במפגש הסינכרוני הזה, שבו אנחנו נדבר, סליחה שנייה אחת, שבו אנחנו נדבר על היחידה הראשונה של הקורס. החלק הזה הוא בעצם מבוא לפיזיולוגיה של מערכות. אנחנו נכיר ביחד קצת קצת מערכת התנועה ואיזשהו מבוא על הכל ביחד. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו נחלק את הקבוצה לכיתות לימוד, אנחנו נפתח את האפשרות לדבר, וכל קבוצה בעצם תלמד על נושא מסוים, אחרי זה אנחנו נחזיר את כולם חזרה, וכל קבוצה תציג את הנושא שהיא, אבל אל תדאגו, אני לא משאיר אתכם לבד, אני הולך בין הכיתות השונות ולראות שאתם עובדים, לראות איך אתם עובדים, ואם צריך עזרה, אז אני כמובן נשאר זמין. אז רק שנייה אחת אנחנו נעשה את זה. אני, כן. אוקיי, אתם כבר תקבלו הודעה, שבעצם אתם צריכים לאשר אותה, שימו לב, את זה אתם לוחצים join. ממש תראו את זה בכמה שניות הקרובות. רגע. רגע. נועה, את צריכה להפוך אותי להוסט במקומך. הופכת. שאלו פה בצ'אט מי זו צליל,
היא המלווה, נועה, היא מלווה את הסינכרוני הזה. אני רואה שרבים מכם כבר אישרו כניסה. מעולה, ממש רק קצת. נועה, אוי, זה גם חילק את נועה רגע. אז ליאור, אתה רואה עכשיו שאתה יכול לעבור ממש בין החדרים? שנייה. נועה נמצאת בחדר שתיים, בחדר אחד. אני עושה join breakout room, נכון? כן, כן.
הנה, אני ממש רואה שכולם חוזרים אלינו. הקבוצות אנחנו, שלא... אנחנו, יש כאלה שלא הספיקו לסיים את הכל, כי היו אלו שאלות או, אתגרים. בסדר, מה שהספקתם, הספקתם, וכל השאר אתם תעשו במהלך השבוע ביחידה עצמה. זאת אומרת, המפגש הסינכרוני הוא לא מחליף את שאר היחידה. אז יהיה לכם הזדמנות לקרוא עד יום ראשון הבא, ולענות על שאלות אם יהיה צורך, אוקיי? כן, בדיוק. היחידה הזאת נשארת פתוחה לכם, כי אתם יכולים וצריכים לחזור ולקרוא אותה. יש שם גם, מטלות כאלה, כמו שהזכרתי קודם, שצריך לענות חלק פורום, חלק משימות אישיות. אז אתם בהחלט צריכים אחרי זה לחזור ולקרוא את היחידה הזאת, בלי קשר למפגש הזה שאנחנו עושים עכשיו. מישהי שאלה אם כל ראשון יהיה מפגש סינכרוני, אז לא, רוב הקורס הוא אסינכרוני. אבל אנחנו עובדים בפורום של הקורס, ואפשר גם לשלוח אליי מסרים דרך האתר של הקורס. עכשיו, אם לא הספקתם בקבוצות לסכם, זה בסדר, פשוט תציגו את מה שהספקתם, והנציג מכל קבוצה יכול גם להשאיר מולו את הדף פתוח, דף של הקורס פתוח, ולראות שם את מה שהוא לא הספיק. אני חוזר על זה שוב. קודם כל, לא כל ראשון יהיה מפגש סינכרוני, הקורס הוא אסינכרוני, בסדר? אבל אנחנו עובדים בפורום, ואפשר לשלוח לי מסרים כשאני עונה להם. היחידה נשארת פתוחה ואתם יכולים וגם צריכים לחזור ולקרוא אותה. יש שם גם משימות, חלק אישיות, חלק משימות פורום, ולכן אתם צריכים לחזור גם אחרי המש הזה הסינכרוני ליחידה ולקרוא בזמן שלכם, מתי שאתם יכולים. אז אני רואה שחלק מהקבוצות לא סיימו, סיימו את העבודה של הסיכום, זה בסדר, אנחנו פשוט לא רוצים למשוך אתכם פה הרבה יותר מדי. אז מה שאנחנו נעשה, פשוט נציג מכל קבוצה, יציג את מה שהם הספיקו לסכם, הוא יכול גם להשאיר מולו את הדף של הקורס פתוח, ולהמשיך להקריא משם את מה שלא הספיקו, זה בסדר, אנחנו נתחיל עכשיו. אז מהקבוצה הראשונה, לגבי התאריכים אני אפרסם על זה, אני רואה ששאלו פה, אני אפרסם הודעה גם על הסינכרוני וגם על המפגש הפרונטלי. אנחנו נעלה לכם את התאריכים בימים הקרובים. אוקיי, אז מקבוצונה, המבוא למערכות השונות. מי רוצה להקריא מהיחידה הראשונה? נטע? רגע. נטע, את יכולה לדבר? נטע, אני חושבת שזה בן, נכון? כן, כן, זה בן, אני מצטער, זה... שכחתי, יש פה הרבה תלמידים, סליחה. נטע, אתה יכול לשחרר את המיוט שלך? הנה, אני משחררת אותך ממיוט. חשבתי ששחררתי. נטע, אפשר לדבר. יכול לדבר. יש פה עוד? רגע, יש פה שני נטע. נטע,
מי קונה? מי זה נטע מקבוצה ראשונה? אוקיי, אז מישהו אחר אולי מקבוצה ראשונה? שומעים אותי עכשיו? ראשונה? כן, עכשיו שומעים. אוקיי, אני אבל מקבוצה שלישית בכלל. אוקיי, אז מקבוצה ראשונה, מי רוצה להציג לנו? מקבוצה שלישית, אני ואריאל נציג. אין בעיה. סבבה, אני שמיות בינתיים. אף אחד מקבוצה ראשונה? לא, רק להקריא כמה משפטים, זה לא עבודה רצינית. טוב, אז אפשר לעבור לקבוצה אחרת. אוקיי, בואו נעבור לקבוצה שנייה על מערכת הדם. מי רוצה להציג מקבוצה שנייה? מי היה בקבוצה שנייה? אוקיי, רועי, אתה רוצה להציג? לא יכולת לפתוח את החומר. מאיה, את רוצה להציג את העבודה? אוקיי, ג'ונה, אתה רוצה לדבר על הקבוצה של הדם והעצמות? דיברנו על כמה דברים, שלושה דברים בגדול. אני אדבר בשם של הבת, מתנצל, היא עדיין לא הגיעה. דם והתפקודים שלו להעביר חמצן ממקום למקום, לתאים עד מה שנקרא end point, להעביר את החמצן, להחזיר את ה-CO2, זה אחד. על התפקוד של העצמות והתפקיד החדש שלהם, שכביכול חשבו בהתחלה שהם לא חיים, אבל עכשיו לאט לאט הבינו שהם מחלים מח עצם וכל מיני, ומה התפקיד של המח עצם בעצם ביומים האלה, והפרקים, והמפרקים, מה שלא הספקנו לקרוא, כמובן, גם אני לא קראתי, אבל בטבע התפקידי, אז אני מבין בזה קצת, הסחוז שהתפקיד שלו לתת לנו, כאילו, עוזר לקטנים לגדול, התפקיד שלו בתור במפרק עצמו, על זה לא דיברנו, אבל היינו צריכים לדבר. זה בגדול. אוקיי, תודה. אני פותח עכשיו לרז. למה אני לא אוקיי, ולאריאל הורדתם? כן, הורדתם לאריאל, אני רוצה להוריד לרז, אבל אני לא מוצא. מי שרוצה לדבר יכול להוריד לעצמו את המיוט. שומעים אותי? שומעים אותי? אוקיי. אז תפקיד מערכת הדם זה בעצם לקלוט חמצן לגוף ולהעביר אותו לכל התאים, כגון המוח שלנו, שבעצם הם צריכים את החמצן הזה בשביל לתפקד, ולאסוף את כל הפחמן דו-חמצני מתוך, בעצם כאילו מה תהליך השאיפה שלנו, אנחנו שואפים אוויר שכלול בתוכו גם חמצן וגם פחמן דו-חמצני, ואנחנו לא צריכים אותו בגוף שלנו, אז אנחנו פולטים אותו חזרה. וחוץ מזה גם אדם משמש גם להעביר ולהוליך את מרכיבי, בעצם את סוג של את כאילו את מרכיבי מערכת החיסון, שזה בעצם את איך אני אסביר, זה סוג של כמו את החיידקים שבעצם עוזרים לנו להגן על מחלות וכאלה, וזהו.
בעיקרון. ולעצמות מסוימות יש גם תפקיד נוסף, שזה הגנה על איברים פנימיים, לדוגמה הלב, אז מערכת הנשימה וכלי דם מרכזיים מוגנים על ידי כלוב הצלעות בחזה, מה שקורה החזה מגן על איברים פנימיים כדי שהם לא ייפגעו, והגידים מחברים את השרירים לעצמות, והעצמות מחוברות אחת לשנייה במפרקים, בגלל שלא רוצים שיהיו חיכוך ויגרמו פצעים, ובעצם דברים שיכולים לגרום לכאב במפרקים, יש סחוס שמאפשר תנועה רבה יותר. אז אני הייתי תאמר, כאילו חילקנו את הנושא לשתיים, שכל אחד יקריא חלק ואני הייתי אמור להיות קודם. אז הקטע שלי זה שמערכת התנועה למעשה מורכבת משתי מערכות, שלד והשרירים. זו מערכת מורכבת של מנופים וחיבורים המעניקה לגוף יציבות מצד אחד ויכולת תנועה מצד שני. אז כן. תודה רבה. נעבור עכשיו לקבוצה 4. רק שנייה. איתמר? כן. אתה רוצה לדבר בקבוצה 4? טוב, יש בשרירים שלושה סוגים. יש שריר חלק, שזה שריר שאי אפשר להגדיל אותו באימון, והוא לא נשלט על ידי המוח וכאלה, והוא לדוגמה שריר של מערכת העיכול, ויש שריר מסורטט שבו כן אפשר לשלוט ואפשר לאמן אותו, וזה הסוג של השריר שאחראי לתנועה של הגוף, ויש את שריר הלב שהוא מיוחד והוא שילוב של שריר חלק ומסורטט. זהו. תודה רבה. יש עוד איזה שהם שאלות שהייתם רוצים לשאול? תרשמו בצ'אט, לא כולם ביחד. אם למישהו יש איזה שאלה, אתם יכולים לרשום פה בצ'אט. אז מישהו שאל אם שרירים וגידים יכולים להיקרא, זה נכון? וזה קורה בעיקר לספורטאים, כשהם עושים תנועות מעבר ליכולת של הגוף. יש היום, גם הסחוס יכול להישחק, ללכת ולהישחק עם הזמן, וזה יוצר כאבות מאוד חזקים. זה קורה בעיקר באנשים מבוגרים בעצם, שעם הגיל הם עשו עוד ועוד תנועות, והסחוס הזה הלך ונשחק. הסחוס בעצם התפקיד שלו זה להיות סוג של סיכוך, סוג של ריכוך בין העצמות השונות. והסחוק הזה זה הולך ונשחק. אז אחד המטרות שגם מהנדסי ביו-רפואה, אבל לא רק, זה גם הרבה בוגים עובדים על זה, מנסים לעשות סחוס מלאכותי, שאפשר יהיה להזריק אותו, או כל מיני חומרים אחרים שיעזרו לריכוך הזה של תנועה בין העצמות השונות. מישהו שאל על שברים מלחץ, אז אני מניח אולי שהתכוונו פה לשברי מאמץ. כן, אז שברי מאמץ זה בעצם סדקים קטנים שנוצרים בעצם, זה לא ממש שכל העצם נשברה לגמרי, אלא סדקים קטנים שנוצרים בעצם כתוצאה ממאמץ שהוא לא מתאים לסרגל. בעצם כשמתחילים להתאמן זה קורה בעיקר לספורטאים חדשים. ומתחילים להתאמן, בגלל שאתה מאוד חדור מוטיבציה ואתה רוצה ישר לרוץ מרחקים גדולים, ולפעמים גם אתה בצורה לא טובה, עם נעליים לא מוטו, המשטח לא נכון, ואתה מתאמץ יותר מדי, יותר ממה שאתה אמור לעשות. ואז נוצרים סדקים כאלה קטנים לאורך העצם, זה לא ממש שבר, אבל זה נקרא שבר מאמץ, וזה יכול לכאוב, וזה גם יכול להחמיר אם לא מטפלים בזה. בעצם הטיפול זה מנוחה, זה מה שאתה עובד. זה מחליט. אני מנסה רגע לעמוד בקצב של הזה. רגע. כן.
כן, אז נכון, מי שאמר צריך בהדרגה לעלות המשטר אימונים, זה נכון, בגלל זה קוראים לזה סרגל מאמץ, כי אתה מתחיל ממאמצים קטנים, ככל שהגוף שלך מתרגל בעצם למאמצים האלה שאתה מפעיל עליו, ומה הבעיה, הבעיה בעצם בשבר מאמץ? כל דריכה שאנחנו עושים בריצה מעבירה את האנרגיה לאורך השריר וגורמת לנזק. אז אם אנחנו עושים את זה בהתחלה בקטן, מרחקים לא ארוכים, אז העצם יכולה להיבנות מחדש, היא קצת נהרסת, נכון? אבל אז היא נבנית מחדש ונבנית בצורה חזקה יותר. אם אנחנו נותנים לה את הזמן לעשות את זה, ולא מאמיסים יותר מדי, אז אנחנו יכולים להימנע מהשברי מאמץ. אוקיי. שנייה. וואי, יש המון שאלות אני רואה והרבה עניין, אני פשוט כן. חושבת שאנחנו צריכים לשמור על הזמן של המפגש. כן, אנחנו לא נוכל לענות פה לכל השאלות, אבל אפשר יהיה להמשיך לשאול שאלות בפורום אחרי המפגש הקוני הזה. בכמה דקות שנשארו לנו, אני רוצה, קודם כל אנחנו נעשה פה איזושהי פעילות אחרונה, אני נותן לכם שוב את הקישור לפדלט, שנייה, פה, ואני רוצה שתרשמו איזה משהו אחד שגיליתם או שלמדתם או שהכרתם במפגש הזה, שלא ידעתם קודם. מישהו למד שהוא יכול ללכת לאולימפיאדה להרמת משקולת עם הלשון. נייס. שיש שרירים שאי אפשר לשלוט בהם, נכון מאוד. על שוואות שיכולים להיגרם עם המאמץ. יכול לשתף את הלוח פדלט כדי שנראה את התשובות? סליחה, חשבתי שרואים את זה בזמן אמת. כן, כבר... נעשה את השיתוף כן, אני רואה שהרבה פה רושמים על השרירים ועל כששוטטתי בין החדרים האלה, הבנתי שהרבה מכם למדו בעצם על מערכת הדם ועל המרכיבים שלה, ואז הסברתי שהמטרה של היחידה הזאת הראשונה היא לעשות אישור קו על המערכות של הגוף, כדי שכולם יהיו באותה רמה של ידע ושל היכרות עם החומר הזה, וגם כן. וגם בעצם להכיר את המערכות האלה, כי בהמשך הקורס אנחנו נדבר עליהן. לדוגמה, אני לא יכול להציג קוצב לב בלי שאת הלב ויודעים איך הוא עובד. ואני לא יכול לדבר על סטנטים בלי שאתם מכירים שללב עצמו יש מערכת משלו של כלי דם. אז אתם עוד תיכנסו אחרי המפגש הזה ליחידה ותקראו ותלמדו עוד דברים שלא הספקנו לדבר עליהם עכשיו. מי שסיסמה ושם משתמש, או שהייתה לו בעיה, ניסע לאתר, אנחנו נפתור את הכל, לא לדאוג. אנחנו נדאג לכם שתוכלו להיכנס לקורס ולראות את כל החומר, וגם להשתתף בדיונים בפורום. סבבה, אני מחזיר אותם. אני רוצה רק להגיד בהקשר הזה, אני רואה שזה... קצת מתסכל ואני מאוד יכולה להבין את זה ואני שמחה על האכפתיות שלכם. מי שאין לו שם משתמש בסיסמה, תנסו לראות כי למעשה אתם קיבלתם את הפרטים האלה כשקיבלתם את ההודעה על איפה שובצתם, על הקורס ששובצתם. אז
תנסו לבדוק אם קיבלתם את ההודעה הזאת, אולי בספאם שלכם, במייל, ואם לא, אז ליצור איתנו קשר, ואנחנו נדאג, ואין בעיה, כאילו נמצא לזה פתרון. ליאור, אתה יכול להמשיך. כן. אוקיי. אז בעצם מה שנשאר לנו זה רק סיכום קטן של החומר הזה, שאנחנו ננסה לעשות סטופ שם. סטופ שם, כן. חזרנו לכיתה. בסדר, אז ביחידה הזאת הראשונה הקמנו את המערכות, מערכת הדם ומערכת התנועה, שהיא בעצם משלבת בתוכה כמה דברים, בגלל זה אני פיצלתי אתכם לקבוצות שמדברות על דברים שונים, אחת התמקדה יותר בעצמות, אחת יותר בשרירים. זה היה בגדול היחידה. עכשיו, המטרה של המפגש הסינכרוני הזה שעשינו פה, זה היה לא רק שתכירו את החומר, את העבודה הקבוצתית הזאת, אלא כדי לראות שהכל עובד לכם, אוקיי? שתכירו את הכלים השונים, את הפדלט הזה שעבדנו איתו, שאנחנו עוד גם נשתמש בו במפגש סינכרוני. שוב, לא כל שבוע יהיה מפגש סינכרוני, רוב העבודה היא אסינכרונית. וגם כדי להבין אם יש איזשהם בעיות בכניסה לאתר הקורס, אז אנחנו נטפל בדברים האלה. הנה, נועה שלחה לכולם מייל ו-SMS, היא כתבה לכם לאיזה קורס אתם משובצים. כן, הבנתי שהיה איזה קיטוע, אני אחזור שוב. אז המטרה שלנו פה במפגש הזה היה גם לעשות את המפגש, את העבודה הקבוצתית שעשיתם, וגם כדי לראות שהכל עובד לכם, שתכירו את הצ'אט, שתכירו את הפאטלה, שזה נעבוד איתו בהמשך. וגם שאתם יכולים באמת להיכנס לאתר. אז ראינו שחלק לא הצליחו, ושלחה לכם את הפרטים במייל ובסמס. יש שם בעיות אחרי זה, אנחנו כמובן נעזור. ובעצם גם זה היה כדי שתכירו אותי כמנחה של הקורס. אני, אמנם אתם לא תראו אותי פנים אל פנים עד המפגש הפרונטלי שיהיה לנו, אבל אני כל הזמן שם, אני נמצא מלווה את הקורס כל הזמן, אני רואה את הדיונים שלכם בפורום שיהיו, וזה אני. עכשיו, חלק מכם אפילו מצלמות זה מעולה, מי שיכול אחרי זה, במפגש הבא, זה גם יהיה נחמד לראות אתכם. משימות, כן, אז שאלו פה אם יש בסוף הקורס משימות, אז לאורך כל יחידה, אתם תראו משימות קטנות כאלה, חלק משימות אישיות שאתם צריכים להגיד להשלים מילים, להשלים משפטים, וחלק מהם זה משימות של פורום. אתם לא חייבים לעשות את זה עכשיו, הרגע, יש לכם שבוע שלם, ואתם תגיבו שם אחד לשני. חוץ מזה, כן, בסוף, אז שוב, אתם לא חייבים לעשות את זה עכשיו, יש לכם שבוע לשלם לעשות את זה. טוב, זה הכל, אז אני מקווה שנהנתם מהמפגש הראשון ושתהנו מאוד בוס, כל דבר שצריך, אני זמין, ונהיה בקשר. תודה רבה לכולם על ההשתתפות ועל הסקרנות, זה היה נחמד לראות ככה את כולכם שואלים ומתעניינים וחוקרים, ואני מאחלת הצלחה בהמשך. אני סוגרת את הכיתה.